математика дискретит, комбинаторика, кляльна сега, хелик шалош. Маш анахну симайом, анахну микаблим шилот, пшет матарашаем ливнот кляльна сега. Бе хелик ахат вештаем квар патарну штей шилот мот пшутот. Бо нит кадем, они втор шила типа ютер каша. Кама милим бинарим каймим, шилом ахилим рецев эфис эфис. Кама милим бинарим бо орех эн камуван. Кама милим милим бинарим бо орех эн каймим шило махилим рецев эфис эфис. И нашила. Асма ты ешь лафа решен. Нахон мод, надхиль, как бы уже осину гамкоды, ми агдара, ми симун. Ас нагдир бы фн, нагдир бы фн, не шопу, камут, камут, милим бинарим борг н, шело каймим рецев эфис эфис. Лифней шанахну навор ле питарон, лифней шанивне нусха, ли кляль на сега, нусха рекурсивит, бокодым коль, не насели кабель интуиция, лима и холио чаве фн, איך נבנה אינטואיציה? פשוט נחשב F1, F2, F3, F4 וגם F0. בואו נתחיל מ-F1. כמה יש מילים בינאריים באורך אחת שלא מכילים 0, רצף 0, 0? יש בדיוק שתי מילים. הנה המילה. מילה אחת זה 0 ומילה שנייה זה 1. למה שווה F2? לא קשה לראות ש-F2 שווה ל-3. יש 3 מילים שלא מכילים רצף 0, 0. מילה אחת אחת, מילה אחת אפס, ומילה אפס אחת. אז F2 שווה לשלוש. תנסו לעשות לבד ולחשב למה שווה F3, ותסכנעו שזה שווה לחמש. יש חמש מילים, שהמילים שלא מכילים רצף אפס אפס באורך שלוש. בואו נרשום כולם, אפס אחת אפס, אפס אחת אחת, אחת אפס אחת, אחת אחת אפס ואחת אחת אחת, אחת שתיים שלוש ארבע חמש. אפשר גם, ותעשו לבד, תחשבו, תראו לי מה שווה F4, ותראו שזה יצא שמונה. אחרי שעשיתם את זה, אם תסתכלו, נסתכל ביחד על זה, אפשר לנחש תשובה, שאנחנו עדיין לא יודעים האם היא נכונה, אבל אם מסתכלות קטנה, קצרה, אפשר לראות שכל F שווה לסכום F עם שני F'ים הקדמים. בעצם יש לנו כבר מכאן השערה ש-Fn יהיה שווה ל-Fn-1 פלוס Fn-2. אבל יכול להיות שההשערה הזאת היא לא נכונה. אנחנו עדיין לא יודעים. אבל אם נגיד אתם פותרים את השאלה, ולא מבקשים מכם להשתמש בכלל נסיגה, לא מבקשים מהם לעשות את זה בדרך הזאת. אז אתם יכולים לראות ולנחש, לרשום למה שווה F1, F2, F3, F4, לנחש את הפתרון, ולהכיח שהוא נכון למשל באינדוקציה. אבל זאת לא הדרך שאנחנו רוצים לראות. אוקיי, לכן בואו ננסה לפתור שאלה בעזרת כלל נסיגה. אוקיי, אז אנחנו אמרנו נסמן Fn, כמות כל המילים הבינאריים באורך n שלא מכילים רצף 0, 0. אוקיי, אז בואו ננסה שיטת העננים. אז יש כאן כל המילים הבינאריים באורך n שלא מכילים רצף 0, 0. ואנחנו יודעים כמות איברים כאן לפי סימון שלנו שווה ל-Fn. עכשיו בואו ננסה להציג את הענן הזה באופן אחר. אבל נגיד שאינו מספיק גדול. אז כל המילים הבינאריים באורך n שלא מכילים 0, 0, אפשר לחלק אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת זה כל המילים הבינאריים שמתחילים מאחת. אז מה יהיה המשך? בהמשך יכולים להיות כל המילים הבינאריים באורך n-1 שלא מכילים 0, 0. כל המילים הבינאריים באורך n-1 שלא מכילים 0, 0. תשכנעו שזה נכון. למה זה נכון? כי אם יש לנו 1, זה לא מזיק. אחרי 1 יכולה להיות כל ספרה 0 או 1, לא נייצר איכשהו 0, 0. יפה מאוד. מה המשך? מאוד חשוב מה המשך, תסתכלו. אז אמרנו, או שעוד ראשונה אחת,
דרך אחרת, מה עוד יכול להיות? שעוד ראשונה תהיה 0. אבל תסתכלו, אם עוד ראשונה עכשיו היא 0, אנחנו לא יכולים להגיד שיש כאן כל המילים הבינאריים באורך n מינוס 1 שלא מכילים 0, 0. למה? כי יכול להיות שיהיה פה מילה שמתחילה מ-0. אז יש לנו 0 ו-0 כאן, יש לנו 0, 0. וזה אסור. וזה אומר שכך אנחנו לא יכולים להמשיך. יפה, אז אנחנו לא יכולים להמשיך כאשר עוד ראשונה היא 0, כי אז ייתכן שבהמשך יש עוד פעם 0, וזה לא טוב. אם אנחנו מתחילים ב-0, אז דבר אחד שמתאים לנו, שעוד הבא תהיה 1. לכן אנחנו נגיד שיש פה מילה שמתחילה מ-0, 1, אז יש פה מילה שעוד ראשונה בה היא 0, עוד שנייה בה 1, ומה יכול להיות בהמשך? אז בהמשך יש כל המילים הבינאריים. למה כל המילים הבינאריים? כי יש פה 1, ועכשיו הוא כבר לא מזיק, אחרי 1 יכול להיות כל דבר. כל המילים הבינאריים שמתחילים, שלא מתחילים, באורך, באיזה אורך, תסתכלו. אז יש פה כל המילים הבינאריים באורך n. אז ספרה ראשונה ספרנו, עוד ראשונה, עוד שנייה ספרנו, אז נשאר לנו עוד n מינוס שתי אותיות. אז יש פה כל המילים הבינאריים באורך n מינוס 1, שלא מכילים 0, 0. יפה מאוד. עכשיו פה איכות, כן? אז נותר להגיד כמה איברים פה יש באגף ימין. אז כמה איברים יש כאן? בואו נראה. יש פה כל המילים הבינאריים באורך n מינוס 1. לפי סימון זה שווה ל-fn מינוס 1. פלוס, כלל סכום, כל המילים הבינאריים באורך n מינוס 2, שלא מכילים 0, 0. ולפי הסימון שלנו זה בדיוק שווה ל-fn מינוס 2. וכזכור, הראינו ש-f1 שווה ל-2. תנאי התחלתי. אז כל זה ביחד נותן לנו כלל נסיגה של מקרה מסוים של מספרים פיבונאצ'י, נכון? איבר הבא בסדרה שווה לשני איברים הקודמים בסדרה הזו. ואפשר לבדוק שלא טעינו, בואו נבדוק, סתם לצורך בדיקה, F5 שווה ל-F4 פלוס F3, סליחה, F4 שווה ל-F3 פלוס F2, F4 שווה ל-F3 פלוס F2. זה מתקיים. איך אנחנו פותרים משוואה רקורסיבית הזאת? יש הרבה דרכים, למשל, בעזרת פונקציה יוצרת. או אפשר לבנות אפשר להשתמש בפולינום אופייני, או בדרך אחרת. אנחנו נחזור ונעשה עוד דוגמאות, עוד שאלות, אחרי הפסקה.